שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ל-29 באוקטובר 2016, שבת שלום, הלווין שמח למי שחוגג. אנחנו לקראת ירח חדש בעקרב, נדבר על זה מחר ומחרתיים, אבל תזכרו, לקראת ירח חדש כבר צריך לשים לב לאנרגיות שיוצאות ונכנסות מכם. מה שאנחנו מסננים בזמן הזה, נשאר איתנו למחזור הערכי החדש של 29 וחצי ימים. אז הירח היום עדיין במוזניים, יש לנו יום לא פשוט, אף על פי שזה יום שבת, יום שמאוד נתון לחוסר סבלנות ולקונפליקטים וצריך מאוד להיזהר מזה. מה קורה בשמיים? הירח במוזניים עושה 150 לחירון בבוקר, עושה אותנו רגישים, אפילו קצת קרנקי כזה. ואז יש מרובה למרס שהוא בעצם T-square מול אריס ואורנוס. מרס ואורנוס נמצאים כבר במרובה, המרובה הזה גורם לנו להיות הרבה פחות סבלניים, פתיל יותר קצר, יש יותר סכנה גם לתאונות ולהיתקלויות, חיכוכים, אלימות, בכבישים. אנחנו כולנו מרגישים את המתח הזה בימים האחרונים, והוא עדיין פה, הוא אפילו בשיאו היום ומחר, והיום הירח מזין לתוך המקום הזה כוח, אנחנו צריכים מאוד להיזהר. לא להיכנס לוויכוחים מיותרים, לשים לב לאיך שאנחנו מתבטאים למה שאנחנו מוציאים מהפה שלנו, לאיך שאנחנו מוציאים את זה מהפה שלנו, כי גם התגובה ממול יכולה להיות חריפה יותר, וזה יכול ליצור מעגל קסמים כזה של דלק שמשלהב שריפה, שמשלהב עוד דלק. ऐים, הירח <m> יהיה שחור מהשעה 01:10 עד ל-5 בבוקר למחרת, לא זמן להתחיל דברים חדשים. מה כן טוב בשמיים עכשיו? ככה, קודם כל השמש עדיין צמודה למרקורי, ואותו מרקורי נמצא במשולש לנפטון. זה אומר שהכוכב הזה, שאחראי על המחשבות שלנו ועל הרעיונות שלנו, מקבל המון כוח מהשמש מצד אחד, ומצד שני המון השראה מנפטון. זה זמן נהדר לקריאטיביות, זה זמן נהדר ליצירה, זה זמן נהדר לאמנות, זה זמן נהדר לדמיון, זה זמן נהדר למוזה. כל הדברים האלה, במיוחד כשזה מגיע לנושאים של כתיבה ודיבור, הם מצוינים בזמן הזה. ונוס נצמדת לשבתאי, זה זמן של תכלס במערכות יחסים וגם באיך שאנחנו מרוויחים את הכסף שלנו ומביאים סיפוק לחיים שלנו. זמן שבו אנחנו צריכים להתבגר, להכיר בעובדות כפי שהן ולא כפי שהיינו רוצים שהן יהיו או כפי שהיינו פוחדים שהן ולקחת את האחריות על הכתפיים ולהמשיך הלאה. זה המאני טיים, מה שנקרא בדברים האלה. אז תודה רבה שהקשבתם. כאן בועז פיילר. ואם מישהי או מישהו רוצים להצטרף עדיין לקורס, ליצור איתי קשר, תודה רבה, להתראות.